אנחנו כל הזמן עסוקים בחצי כוס ריקה ולא בחצי כוס מלאה. וכמה פעמים כבר אמרתי, חכם ראשי תיבות חצי כוס מלאה, אנשים חכמים שיודעים להסתכל על הדברים הטובים, כמה השם נתן לי, ומה שנתן לי לא מגיע לי. אין אנחנו יכולים מספיקים להודות לך על כל השבח, המעשים שעשית איתנו, נתת לנו לאכול, הבאת אותנו בריאים, ברוך השם שאני נושם. איזה הוא עשיר, השמח בחלקו, עשיר ראשי תיבות, עיניים, שיניים, ידיים, רגליים. תשמח במה שיש לך. אל תתעסק רק במה שאין, תתעסק גם להגיד לו תודה. המלך נמצא, אז המלך בשדה, אז המלך ביחד איתך. אל תמלא את הפה שלך רק בבקשות. צריך לבקש גם בקשות, צריך. מה שאתה מבקש אני אתן לך, אם אתה עבד שלי, אם שכינה שורה עליך, מה שאתה רוצה, בית, אישה, פרנסה, ילדים, הצלחה, אריכות ימים, בריאות הנפש, בריאות הגוף, רק תבקש אני נותן. המלך בשדה. אבל המלך מחכה שמישהו גם יגיד לו קצת תודה מדי פעם. אם אתה תעשה משהו בשביל השכינה, שכינה תעמוד בשבילך ותעשה גם לך. מה אתה רוצה? 10 ימי תשובה אני נמצא. לא רק בכותל, לא רק בבית כנסת, באוטו שלך, על הפורץ', על המרפסת שלך, בבית שלך, בלי לשים צדקה, בלי כלום, אתה מדבר איתו, הוא נמצא. וזה מה שמיוחד ב10 ימי תשובה, שהמלך בשדה, הוא נמצא. מי שבאמת חכם יודע שאחרי 10 ימי תשובה יש 10 ימי בחינה. בוחנים אותך 10 ימים, זה 10 כנגד 10. 10 ימים של לחץ, של אימה, של פחד, של כפרות, של סליחות, של טעניות. אבל מיד אחרי זה תספור 10 ימים, מאחרי יום הכיפורים עד שמיני עצרת, 10 ימים של שקט, של נחת, של חול המועד, בוא נבחון אותך. בוא נראה אם ההבטחות שלך הן הבטחות אמיתיות, אם אתה נחוש בדעתך, אם יש בך עוז ותושייה לעשות את מה שהבטחת. אם כן, אני משאיר אותך כמו שכתבתי עליך. ולפעמים מי שזכה הוא באמת טוב, גם מחליף לך עוד יותר, אני מוסיף לך טובות. אבל אם אתה טיפש, אחרי יום הכיפורים שכחת את כל ההבטחות, את כל האימה, את כל הפחד, את כל הרטט, את כל הזיע, ואתה חושב שהקדוש ברוך הוא כתב אותי באשר אני שם הייתי צדיק, עשיתי טעניות, אתה טועה, כי לפעמים אחרי 10 ימים האלה שבודקים אותך, מחליפים את הפתקים וכותבים דברים רעים. ולכן אתם תמצאו שאנשים מקבלים מכות כל השנה. ולכן מישהו חכם, מישהו ירא שמיים, הוא משתדל לנצל את הימים האלה. אלה ימים של קדושה, ימים של טהרה, ימים שאנחנו מחכים להם כל ימות השנה. ואם אתה תהיה חכם, אתה תתפוס את הבלון הליום הזה שיש בימים האלה. לא תתפוס, יעוף! ואז לך תרדוף כל השנה כולה לכבות שריפות, כי היית עצלן, לכבות שריפה קטנה ב10 ימי תשובה. אז השריפה התפשטה ונהייתה שריפה גדולה כל השנה כולה. ואז לך תרדוף אחרי רבנים, אחרי קברות צדיקים, אחרי תורה, אחרי צדקות, אחרי תלמידי חכמים, אחרי דמעות, אחרי מה שלא יהיה כדי לכבות השריפות, כי היית עצלן ב10 ימי תשובה. איך אתה מעיז להישאר בינוני והקדוש ברוך הוא הגיע אליך? מלא, אתה מגיע אליו למקדש, לכותל, לבית כנסת, ולא שמע אותך, כן שמע, אבל הוא בא אליך. הקדוש ברוך הוא ב10 ימי תשובה, הוא יורד אליך ואומר בוא, בוא אליי, אני אציל אותך, בוא. ואתה נשאר בינוני? נסתדר, יגיע יום הכיפורים, נסתדר. איך אתה מעיז להישאר בינוני? באפתיות הזאת, באדישות הזאת, בשד אל תעשה שלך, זה העבירה הכי גדולה. ולכן זה שהוא נשאר בינוני, הוא לא נשאר בינוני. הכריע את עצמו באדישות שלו לכף חובה. איזה עוצמה, איזה כוח יש לאלוקים שלנו. מי זה האדון הגדול הזה שאנחנו מברכים ברכת תפילת העמידה, מברכים ברכת המזון? עובדים אותו בלב, בנפש, ומה שהוא אומר אנחנו משתדלים בכל עוז וכוח לעשות ולקדש את השם שלך, ריבון העולמים בעולם. כמה אנחנו אוהבים אותך, איזה עוצמות, איזה כוחות, מי אתה? השכל מתגמד רק להבין את העוצמות ואת הכוחות שלך. איזה כוח יש לאלוהים שלנו, השתבח שמו לעד. אתה מעיז לצאת מ10 ימי תשובה אותו בן אדם שנכנסת ל10 ימי תשובה? נכנסת לראש השנה בן אדם אחד, אוי ואבוי אם תצא מהצד השני אותו בן אדם. אתה צריך לצאת מהצד השני בכוח, בעוצמות, בקבלות. לצאת מהצד השני עבד השם. אז מישהו חכם, הוא תופס באבא. הולך לחבק את אבא, תתה. תתה הגיע, אז ניתן לו חיבוק גדול.